איבוד שליטה על הבלמים והרכב מביא לא פעם לתאונות קטלניות, גם בארץ, גם בעולם. מה צריך לעשות במקרה של שחיקת בלמים? האם אפשר בכלל להינצל במצב כזה? הכתבה של דנה סומברג. במוסקים רבים עבדו היום שעות נוספות. תרחיש האימים שעובר לכל נהג בראש, בלמים שלפתע לא מגיבים והרכב מאבד שליטה. הסיוט הזה שהתגשם לפנות בוקר בטבריה, הביא הבוקר נהגים רבים למוסקים כדי לוודא שתחזוקת הבלמים שלהם תקינה. זה צלחות שפירקתי מהפיאט פונטו. זה מצב הרפידה שרואים שלא נשאר חומר עצירה בכלל פה. זה רגע לפני איבוד בלמים כללי. החקירה עדיין הייתה בראשיתה בבוקר, אבל כולם ידעו לצטט את הדיווח שהרכב עבר טסט רק לפני 3 חודשים, ולמרות זאת הבלמים שלו היו שחוקים ובמצב רע מאוד. שים בניוטרל, תחזיק את ההגה, ברקס חזק. שיחת היום הייתה כיצד מגיעים לכזה מצב, האם מדובר בהזנחה בתחזוקה או ברשלנות של הבדיקה בטסט, ואולי בכלל הבלמים נשחקו לגמרי בתוך 3 חודשים. גם זה תסריט בלהות בפני עצמו. לנו לא יכולים לראות מה קורה בדרך אחרי זה, ואנחנו לא אחראים על כך. אנחנו אחראים שהרכב יוצא מכאן, ממכוני הרישוי בישראל, הוא יוצא תקין ב-100%. בענף הרכב בטוחים שהסיבה לתאונה קשורה בתחזוקה לא תקינה או רשלנית של הרכב. בשנים האחרונות המוסקים הפיראטים הולכים ומתרבים. אתה מורשה כאילו? אני לא מורשה, אני בקטע של החשמל והמיזוג. אין לי מה לחשוש אם זה ברקסים וכאלה. שום דבר, אתה יכול להיות רגוע. בפירוש, זה לא אותו אחד ולא שניים שאני עושה. כל מוסך מכשאינו מחזיק תעודת מוסך מורשה, הוא מטפל במערכת רגישה כמו הבלמים עובר על החוק, ומי שמשתמש בשירותיו מסכן את חייו. ראו למשל סיטואציה של איבוד בלמים ושליטה שתועדה בקליפורניה והסתיימה במותה הטרגי של משפחה שלמה. קשה לדמיין מה עובר על מי שנקלע לסיטואציה כל כך מלחיצה. הנה אני ב-90 קילומטר לשעה, מגלה שאין לי בלמים. אבל עדיין יש כמה פעולות שניתן לעשות כדי להיעט את הרכב. אני מנסה את בלם הים, אני מושך אותו חצי דרך בזהירות. הורדת ההילוכים, עמות ההילוכים פיזית לכיוון 3 או 2, תביא את המכונית להילוך נמוך יותר, ומתוך כך גם לבלימת מנוע טובה יותר. בימים הקרובים התבררו הגורמים לתאונה המחרידה, אבל בינתיים נראה שרק תחזוקה קפדנית של הרכב ונהיגה נכונה יכולים למנוע את התאונה הבאה.